מזמור 54 למזמרן הלקה בבגנאות זפון מתתהו לסאול אנהו דוד בעניה זנד תששגואל בלו בנגרות גזה ידוד תמהרת אבתו בסמוח דנני באיילהם פרדלנג אבתו רתן סמנג יאפנם קל אדם אנגדוד קומו בניאלנה היאלנם נפסן שתעתלנה אגזאברן בפיתאצ'ו על הדרגותם. נהו, אגזאבר ירדניאל. גטאי לנפתי גדפיאנו. כפתן ודה תלעתוץ' ימלסתן. באונתיהם עטפאצ'ו. כפקדה סוואלה לו. אבטו, מלכם נאונה, סמהן המסגנו עלו. כמקרה הולו עדנהניאל. עינם בתלעתוץ' לי הייתה לצ'נה.